שלום, היום נלמד איך להשתלט על מחשב אחר בצורה חוקית לגמרי. אוקיי, אני נתתי מתחת לסרטון קישור להורדת התוכנה TeamViewer. אתם תצטרכו אותה כדי להשתלט על המחשב. אוקיי, כשאתם תלחצו על הקישור, אז זה יביא אתכם לאתר הזה, פשוט תחצו פה Free Download ופשוט תורידו. אוקיי, אחרי שתורידו תיכנסו לזה. ואז אתם רואים פה מזהה וסיסמה, אז פה אתם צריכים לכתוב את המזהה של מחשב שאתם רוצים להשתלט עליו. למשל פה שאמור לי זה מזהה. אוקיי. עכשיו אתם צריכים לכתוב את הסיסמה שלו. כמו שכתוב פה, רק במחשב שאתם רוצים להשתלט עליו, את הסיסמה שלו. ואז אחרי זה פשוט אתם נכנסים ומתחברים. זהו. עכשיו אני רוצה להסביר בקצרה איך לעשות את זה מהטלפון. כותבים באפסטור, בחנות פליי, מה שיש לכם, TeamViewer. ואז פשוט זה נראה כמו במחשב כזה, האפליקציה. פשוט כותבים את המזהה והסיסמה, ואז פשוט מתחברים. אוקיי, מקווה